שלום לכם וערב טוב, אנחנו סוף סוף עם איזשהו שבוע רגוע יותר, אפילו איזושהי עלייה בטמפרטורות, למרות שגם הלילה, גם מחר בבוקר עוד יכול לרדת גשם קל, טפטוף, בעיקר בצפון ולאורך מישור החוף. בואו נתחיל עם מה שצפוי לנו הלילה הזה, טמפרטורות עדיין לא עולות בצורה משמעותית, עדיין קר בערים, 9 עד 11 מעלות, לאורך מישור החוף 12 עד 14 מעלות, בצפון הנגב 12, באילת 16 מעלות, מחר כאמור בשעות הבוקר יכול לטפטף בעיקר בצפון לאורך מישור החוף, רק בשעות הבוקר, לאחר מכן השמיים די התבהרו באופן יחסי להיום, 16 עד 18 מעלות בהרים, 20 עד 23 לאורך מישור החוף, 23 בצפון הנגב, 26 מעלות באילת. הנה התשקיף שלנו לחמשת הימים הקרובים, קצת משתנה, מחר אנחנו מדברים על סיכוי לטפטופים כאמור, גשם קל, גם יום שלישי בבוקר יכול לטפטף בעיקר בצפון, רביעי כבר רוחות מזרחיות ערות בשעות הבוקר בהרים, וביום חמישי ירידה בטמפרטורות, שישי כבר נראה יום חדש של גשם. עד כאן וערב טוב.